בבקשה. אני הגעתי לכאן אחרי בק הדיסק יכול להיות 4-5 ו-10-5 מצב שאני יכול לך לרק משכב ויכול לשבת ויכול לעמוד הולך עם כאבים חמורים. הגעתי לכאן, הייתי בטוח שאני מגיע לכירופרקט שעושה לי דברים בגוף. בפועל ישבתי, הסביר לי מה הבעיה, מבחן כמעט בלי שאני אביא לו את הצילום, הוא ידע כבר מה הבעיה. נכנסנו לטיפול, נגעו בי כמה פעמים בגוף, הייתי בטוח שעובדים עליי. כאילו, ניסיתי להבין מתי מגיע הקטע שנוגעים, שעושים משהו, אבל זה לא הגיע. וכשיצאתי מפה בפעם הראשונה, אז בצעדים הראשונים מחוץ למקום הרגשתי שיש מישהו צוחק עליי. ואחרי שעה או שעתיים אני מגיע למשרד, אני יושב, ואז אני מרגיש שאני מבודח קצת. בלי שום קשר לסביבה, זאת אומרת, לא איזשהו גירוי שגרם להיות מבודח. הבנתי שמשהו קרה. זאת אומרת, קרה איזשהו משהו מוחי, גופני, whatever, לא יודע מה, שגרם לגוף להרגיש אחרת. ואז התחלתי להגיע לטיפולים של 3 פעמים בשבוע. בשבוע השלישי כבר הכאב התחיל להיות נסבל. אחרי 1.5 חודש הכאב נעלם לגמרי. אין פעם שאני לא יוצא מטיפול ואני מרגיש שהגוף עבר איזושהי חוויה לא פיזית. זה נשמע הזוי, אבל זאת האמת. יש הרבה אנשים שאומרים, כן, אם אתה מאמין, אז אתה מבריץ. זה לא זה. זה לא אם אתה מאמין, לא היה פה עניין של אמונה, לא האמנתי בטיפולים או שלא האמנתי באף אחד פה. אבל הסכמתי להעקץ בסכומים שביקשו ממני בשביל לנסות לחוות החוויה, כי קיבלתי המלצות. אז אין פה עניין של אמונה, ואין פה עניין של זה שהגוף היה מתרפא מאליו גם ככה. לא, זה לא המצב. נעשתה פה איזושהי פעולה באמצעות מגע שגרמה לגוף להתנהג בצורה מסוימת. נקודה. עכשיו, מה היה? לא יודע. איך? לא יודע, אבל זאת עובדה. האיש יודע מה הוא עושה. זאת אומרת, הוא יודע מה הוא עושה, אני לא יודע מה הוא עושה, אבל אני רק יודע שזה עבד. גם כשמגיעים עם תלונות אחרות על כאבים בגוף, אז רמת הידע והאבחון מאוד מאוד גבוהה. זה מרשים.